נושא חדש, סדרה לכבוד חודש אלול והימים הנוראים, שמירת הלשון. כי רבינו הרב סיודה אמר שללמוד שמירת הלשון, חפץ חיים, זה הכי גבוה מכל ספרי המוסר. וכידוע בישיבה מרכז הרב לא כפו לימודים על אף אחד מה הוא לומד, אבל דבר אחד רבינו הרב סיודה דרש, שכל יום חצי שעה לפני מעריב, לפני מנחה, מרבע לאחת עד אחת ורבע, ילמדו שמירת הלשון. ומצאתי על השיש המפורסם חוברת נחמדה, 40 שאלות ותשובות מעשיות הנוגעות לחיי כל אחת. זו חוברת בשביל בנות בית יעקב ובנות ותלמידות הסמינרים, על ידי הוועד העולמי של החפץ חיים ושמירת הלשון בארץ ובאמריקה. יש פה 40 שאלות, שאלה תשובה, כל פעם נראה שאלה, נראה תשובה, ונבדוק כמובן בספר חפץ חיים מה המקורות, אם אנחנו מסכימים או לא מסכימים וכן הלאה. שלושה שיעורי הקדמה. הראשון הוא מה היסוד של כל שמירת הלשון, ב' מה ההגדרות של לשון הרע, ג' מה הלשון הרע לתועלת, כי כישלון בלשון הרע יכול לבוא משלוש סיבות. א', הוא לא יודע שזה לשון הרע, נושא ב', ג', הוא חושב שזה לתועלת, א', הוא לא יודע מאיפה לקחת את כוחות הנפש לא לדבר לשון הרע. זה נקרא בספר הזה משפט מנצח, המידי עצמך במקום המדוברת, דמייני עצמך יושבת בשולחן שבת ושומעת שמדברים אודותייך, איך היית מרגישה? אם היית כועסת או חשה חוסר נעימות מהמילים, אל תאמרי אותן על אחרת. אנחנו מכירים את היסוד הזה, ואהבת לך כמוך, מה דשני לך, מה ששנוי עלייך, עליך, אל לא תעביד לחברך, אל תעשה למישהו אחר. כלומר, זה, איך קוראים לזה? חיוג מקוצר של כל המצוות בין אדם לחברו. זה התורה על רגל אחת. הוא רצה ללמוד כל התורה על רגל אחת. נו באמת, באמת אפשר לחשוב דבר כזה, שאפשר ללמוד כל התורה על רגל אחת? הוא לא רואה כל הדיונים, כל הספרים, כל השאלות המורכבות, המסובכות, אלא מוסבר בעין היה. הוא מוכן ללמוד המון המון דברים, אבל רק פרטים מתוך הכלל. הוא רוצה להבין את היסוד, ומן היסוד להתפשט על כל הפרטים. אז היסוד של כל המצוות בין אדם לחברו, זה מה שאתה לא אוהב שעשו לך,
אל תעשה לאחרים. קושיה, למה זה לא בלשון חיוב? מה שאתה רוצה שיעשו לך, תעשה לאחרים. תירוץ א', מה שאתה לא רוצה שלא יעשו לך, כלומר שלא יעשו לך טובה, אל תעשה לאחרים, כלומר לא לעשות לו טובה. ואכן הרמב״ם מנסח את זה בצורה חיובית. מה שאתה רוצה, תעשה לכם. תירוץ ב', יותר קשה לא תעשה מעשה. אתה עושה טובה לשני, עושים לך מי שבערך בארבע מנגינות. אתה לא מדבר לשון הרע, לא עושים לך מי שבערך. אף על פי שהתוספות יום טוב סידר מי שבערך על מי שלא מדבר בבית הכנסת. אבל החברה לא שמה לב לדבר הזה. לכן לא תעשה, זה יותר קשה מייעשה. א', כי לא עושים לך ארבע מי שבערך. ב', כי זה כל רגע ורגע. שלוש, כי לעשות אני עושה על פי הרצון שלי והחשק שלי, ולא תעשה אתה חייב. נימוק רביעי, שכח. אם כן, תעמידי את עצמך ותחשבי אם היית רוצה שיגידו לך את הדבר הזה. כמובן זה רק כלל, וזה כתוב בגמרא, אידך זילגור, את השאר לך ללמוד. אבל הוא רצה על רגל אחת, על רגל אחת היסוד, אחר כך ההתפרטות, הפעורות של העץ, זילגור. השאלה הפוכה, האם דבר שלא אכפת לי שידברו עליי, אני יכול לדבר על אחרים? לא. אולי זה התירוץ הרביעי. אולי לך לא אכפת, ולמישהו אחר כן אכפת. זה מבחן שלילי. מה שאתה לא רוצה שיעשו לך, אל תעשה לאחרים, אבל מי שייתכן שלא אכפת לך. אבל מה שלא אכפת לך שיעשו לך, זה לא אומר שאתה יכול לעשות לאחרים. כי אולי אתה לא נפגע, והוא כן נפגע. אז כדי לדעת אם הוא ייפגע או לא, אתה צריך להיכנס לראש שלו. כידוע, אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. לא אומר בעל התניא, כיוון שאי אפשר להגיע למקומו, כי אתה לא מכיר את המורכבות הפנימית, הרגשית, השכלית, הנפשית של הזולת, אל תדון אותו. אותו דבר כאן, כיוון שאתה לא מכיר את עולמו, יוצא שאתה לא יכול בכלל לדבר לשון הרע. אבל אמרנו שיש לשון הרע לתועלת, ולפעמים חייבים לדבר לשון הרע לתועלת. אל תתחתני עם הבן אדם הזה, הוא נבלה. אל תעשי שותפות עם האדם הזה, הוא כבר גנב ארבע שותפים. מצווה. אבל איך אני יכול לדעת? תשובה, זה כמו שבת. מותר לך לשבת או לא? לא. אבל יש מצבים שמותר ומצווה. בשביל חולה תשאל רב. אז לא לחלל שבת גם לשמוע לשאול רב? לא. לא לחלל שבת, זרום. לחלל שבת זה דבר מיוחד, יוצא דופן, תשאל את הרב. וככה כולם עושים. יש קושי לנסוע לבית חולים, לא לנסוע, כולם מחליטים לבד.
לנסוע, לא מעיזים להחליט לבד. שואלים את הרב. אותו דבר פה. לא לדבר לשון הרע, תחליט לבד. לדבר לשון הרע, תשאל את הרב. האם מותר? כי אלה הלכות מורכבות. כפי שרואה כל מי שלומד ספר חפץ חיים, כמה הנושאים האלה מורכבים. אם הנושאים האלה כל כך מורכבים, בסוף לא נדבר כלום, מעולה, לא יקרה כלום. מה אומנותו של אדם בעולם הזה? ישים את עצמו כאילו יכול לדברי תורה, תלמוד לומר, צדק תדברו. כן מותר לדבר דברי תורה, כן מותר לדבר דברים צודקים. אם כן לא צריך להיות אילם. תענית דיבור, זה המצאה של הדורות האחרונים, אין לזה מקור. מותר לדבר, רק לדבר מה שמותר. ומעשה באדם שסיפר לי שהוא פגש אדם שהיה אצל החפץ חיים. הוא חשב מנזר שתקנים. לא, החפץ חיים דיבר נון סטופ, בלי סוף, אבל הוא לא אמר רבע מילה של לשון הרע. הוא דיבר על הסוגיה בגמרא של בן סורר ומורה, לא, דיבר על עניינים יומיומיים, רגילים, חברתיים, ציבוריים. על זה הוא דיבר. הוא דיבר בלי לדבר לשון הרע. כלומר, לאט לאט אדם יכול ללמוד להיות דברן עצום. למה לא? הנביא הוא דברן, בורא ניב שפתיים, נביא מלשנים, אבל הוא לא מדבר לשון הרע. לאט לאט אדם מתרגל לדבר הזה. זה היה שיעורנו הראשון שבנוי על מה שכתוב בספר הזה, משפט מנצח. יש ביטוי אחר בעברית מדוברת, תרופה מנצחת. מה? שורת מחץ. יש גם מנצחת, לא משנה. העמידי עצמך במקום המדוברת. דמייני עצמך וכו' וכו'. זה היסוד. וכל השאר זה יגמור בימים הבאים. תודה רבה למי ששם את הספר הזה על השיש. פה הייתה תוכנית 40 שאלות, כל יום שתי שאלות, מראש חודש אייר עד ראש חודש סיוון, ומסמנים כל יום, וגם חייבים לא לדבר לשון הרע כל יום מ-10 עד 11. תגידו, אם אתה אומר זה לשון הרע. גם זה לא קל, לא לדבר לשון הרע מ-10 עד 11. הרבה נשים אני מכיר קיבלו על עצמם בשביל חברה חולה לא לדבר לשון הרע מ-10 עד 11. אומרת לה אישה אחת, זה עינוי שאפשר לתאר, זה מחנק, אני חייבת לחשוב על כל מילה שאני אומרת, אני יוצאת עם כאב ראש מפוצץ. אמרתי לה, עם הזמן זה יסתדר. כאן הזמן, אני לא יודע. אחר כך עשו חגיגה, אחרי 20, זה פה לא נעשה חגיגה. טוב, עד כאן.